ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. אחרי שאתה אומר שיצחק הוא הבן של אברהם, מיותר לחזור ולומר שאברהם הוליד את יצחק. אז למה זה חוזר על עצמו פעמיים? השאלה הזאת כבר עמד רשי, והוא אומר שהיו ליצני הדור אומרים, מאבימלך התעברה שרה. ככה הם אמרו. אז הקדוש ברוך הוא צר קלסתר פניו של, של אברהם ביצחק, וככה כולם ידעו שאבימלך, שאברהם הוא האבא של אבימלך. ככה לא היה שאלה בכלל, וזהו, אף אחד לא יכל להכחיש את זה. בספר אבן שלמה של הרב רב שלמה זלמן ארנרייך, השם ממקום דמו, אומר משהו חדש ויפה. הוא אומר כך, אדם, אולי לפני כן, כתוב אצל נמרוד, למה קראו לו נמרוד? מה הוא עשה? הוא ידע, בדיוק, ידע את בוראו ומתכוון למרוד בו. זה היה נמרוד. אז לכן, על כן יאמר, כן נמרוד, לכן יאמר, נו, איפה אתם? איפה אתם? הנה, בפרק י' פסוק ח', וחוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור בארץ. הוא היה גיבור צייד לפני השם. על כן יאמר, כן נמרוד, גיבור צייד לפני השם. אני לא מבין, האדם הזה שאתה אומר שהוא כפר, כולו היה כפירה, יודע את בורו ומתכוון למרוד בו. האדם הזה אתה קורא לו גיבור צייד לפני השם? מה לא ולפני השם? מה הוא קשור? התשובה היא, אומר רב שלמה זלמן ארנרייך, כשאדם רוצה לעשות, להביא אנשים שיאמינו בהשם, איך הוא ילמד ממי לעשות את זה? הוא אומר, תלמד מנמרוד. מה שנמרוד עשה כדי לשכנע אנשים שיכפרו בהשם, תלמד ממנו איך לעשות. לכן יאמר, כנמרוד גיבור צעיד, אתה תעשה את זה לפני השם. אז אין דבר כזה שאי אפשר ללמוד ממנו. יש מה ללמוד אפילו מנמרוד. וממילא זה התיקון שלו גם כן. מוריי ורבותיי, אחרי שהוא אומר את זה רב שלמה זלמן ארנרייך, אז הוא אומר, תראה, יש שאלה גדולה. למה אברהם אבינו היה מגייר את האנשים? שרה מגיירת את הנשים. יצחק אבינו, את מי הוא גייר? שמעת פעם שהוא עשה גירים? מה קרה? מה קרה? הוא היה דין, הוא היה... אז מה? הכל אצלו היה... הוא אומר, אנשים פחדו ממנו. אבל בכל זאת הוא המסנגר הגדול של עם ישראל. נכון. אז למה הוא לא עשה? אומר רב שלמה זלמן ארנרייך, חידוש יפה מאוד ואמיתי מאוד. בא בן אדם, אומר רבו ישי, עזוב אותך כל העולם הזה, זה הכל שטויות והבלים, אני אומר לך, אפס, אפסים, כלום, העיקר תשב בבית המדרש, תתנדנד כל היום, תלמד, תראה מה זה חיים. אם האדם הזה, כל החיים שלו גדל ברשבם, אומרים לו, אתה בכלל יודע מה זה העולם הזה שאתה מדבר? אתה פעם טעמת את זה? אתה יודע על מה אתה מדבר? מה אתה מקשקש? מי ישמע לו? מה קורה אבל אם הבן אדם הזה הוא באמת עד גיל 40, עד גיל 50, היה שם, קוראים לו אורי זוהר, והוא חזר בתשובה ונהיה תלמיד חכם ועשה ככה וככה, כשהוא בא אומר, חבר'ה, עזבו אתכם, תאמינו לי, כל העולם הזה אבל אבלים. כשהוא אומר את זה, מישהו יכול להתווכח איתו? לא. ממנו, הוא שקור.
אברהם אבינו הוא הבן של תרח, אז עד גיל 48 הוא היה בתוך הבוץ הזה. בגיל 48 הכיר אברהם את בוראו. ממילא כשאברהם בא ואמר, רבותיי, תאמינו בהשם, עזבו אתכם מכל השטויות, פסילים, עבודה, עזב, זה הכל שטויות, תאמינו בהשם. אנשים לא יכולים להגיד לו, רגע, רגע, אתה יודע על מה אתה מדבר? הוא יודע שאני יודע על מה אני מדבר. מה קרה אצל יצחק? הוא נולד בתוך הצמר גפן. מי האבא שלו? אברהם. מי אמא שלו? שרה. מה הם לימדו אותו? ממילא הוא כבר לא יכל לבוא ולהגיד את זה. אומר רב שלמה זלמן ארן רייך, מה הסיבה שאלה תולדות יצחק בן אברהם? ורשי אומר, מה זה אלה תולדות יצחק? יעקב ועשיו האמורים בפרשה. רק שני אנשים, יעקב ועשיו. למה לא כתוב עליו שהוא עשה עוד נפשות כמו אברהם? התשובה היא, כי אברהם הוליד את יצחק. וכיוון שאברהם הוליד את יצחק, הוא לא יכל לבוא עם כזה, רבותיי, תשמעו, אני יודע מה אני מדבר, תעזבו את הכל. הוא לא יכל לעשות את זה. לכן, הנה תולדות יצחק בן אברהם. מה הם התולדות? יעקב ועשיו האמורים בפרשה, ולא יותר מזה. יעקב, זה הבן שלו. יעקב גם לא. איפה כתוב שיהיה? איפה כתוב שהוא יחזיר? להחזיר בתשובה זה סיפור אחר, אתה מדבר על לגייר. הוא לא, אתה רואה שהוא לא גייר אותו. אותו דבר. הוא בן של יצחק ורבקה. שם במקומו, לבן שם במקומו. הוא מוסיף עוד כמה קנייצ'ים על זה, הרב שלמה זלמן ארן רייך, בדרך הוא אוסף עוד כמה קנייצ'ים יפים. הוא אומר שזה כתוב במדרש, כל מי שנאמר בו היה, אז זה מתחילתו ועד סופו. אז שואלים על המדרש הזה, הרי כתוב אחד היה אברהם, והרי הוא בגיל 48 רק התגייר, הכיר את בוראו. אז איך אתה אומר שמההתחלה? מתחילתו ועד סופו. התשובה היא, ומה הוא עשה עם 48 שנה האלה? מה הוא עשה עם 48 שנה האלה? ניצל אותם כדי לגייר אנשים אחרים. אז אם כך זה מתחילתו ועד סופו. וזה כל אחד מאיתנו נוגע לו, כל אחד מאיתנו. כולנו, גם אלה שמההתחלה היו בצד הנכון, כן, דתיים מההתחלה וחינוך תורני מההתחלה, בדרך עוברים כל מיני דברים, כל מיני ניסיונות, ירידות, עליות. החכם לוקח את כל הירידות האלה ורותם אותם להמשך העבודה שלו, ואז זה לא נקרא ירידה. זה מה שאברהם אבינו עשה. וירידה למען עלייה. זה תמיד ככה. הירידה היא תמיד. אבל עכשיו אתה משתמש בירידה, אז כמו אצל אברהם אבינו. אז 48 שנה האלה, זה מתחילתו ועד סופו. אם אתה לוקח את כל השנים שלא היה, לא היה לך את הדבר הנכון, ואתה לוקח אותם ורותם אותם לקדושה עכשיו, אז השתמשת בזה. כתוב גם על הרבה רשעים, שתולדותיהם, הרבה רשעים בסנהדרין, למה במזח הוא אותם רשעים? כי בזה שהם היו רשעים לעם ישראל, גמרו לעם ישראל לחזור בתשובה, אז בזכות זה בניהם הגיעו לתשובה. זה למד. כן. כנראה. ש? שרה נאמר שונים בתורה. כן. שם, אז דיברנו בשבוע שעבר בדיוק הפוך, אבל בסדר, יכול להיות. יכול להיות שזה הפשט שאדם עושה תשובה מהאהבה, אז על תונות אחת הוא זכויות. אבל האהבה... זה המשנה, זה המשנה, זה יוצר השינוי. כשאני בא ואני משנה את עצמי, אני יכול עם זה, יש לי את הכוח. זה נכון, אבל זה לא קשור למה שדיברנו. לא, אני אומר, זה עוד שם. זה עוד שם כזה. הלאה. אצל הרשעים זה הפוך. גם את העליות שלו הוא רותם לה. זה הרב גלינסקי, הרב גלינסקי בהגדה של פסח והגדת שואל, מה רצו הליצנים האלה? מה הם רצו?
לא, מה פתאום, מאבימלך התעברה שרה. נו. פתרת את הבעיה של הנס הזה. מה אתה אומר על הנס של הברכה השרויה בעיסה, ומה אתה אומר על הנס שהענן קשור על האוהל? מה עם זה? אני כבר עם שרה. זה לא מפריע לך? סתם. דבר בשביל בדיחות כל דבר טוב. הוא אומר, זה, הוא אומר מה שאתה אומר, אבל הוא אומר, אתה חושב שהיה אכפת להם מזה שנולד או לא נולד? לא זה היה הבעיה. להם היה אכפת, אברהם הוליד את יצחק. את שרשרת הדורות, את זה הם רצו לנתק. זה מה שהיה אכפת להם. ניסים, שיהיה ניסים ונפלאות עד מחר, אני מסכים איתך ואני גם משתחווה ואני גם מתפלא, הכל טוב. אבל את שרשרת הדורות, את זה אני רוצה לנתק. את אברהם הוליד את יצחק, זה מה שמפריע לי. הוא אומר שהוא פעם הופיע בפני אסירים בכלא. לקחו אותו לדבר לפני אסירים בכלא. לא אסירים דתיים, אסירים. אז הוא אמר להם ככה. אתם יהודים טובים, יהודים נפלאים. על הפסוק, וירח את ריח בגדם, דרשה הגמרא, הריח בוגדם, שהיה ריח גן עדן. למה? כי באמת, אפילו הפושע הכי גדול, הוא נקרא הבן של הקדוש ברוך הוא. הבגידה, הכישלון, זה רק בגד שהוא לובש על האמת שלו, על הדבר האמיתי, על הנשמה. אבל זה רק בגד. הדבר היהודי עצמו הוא האמיתי. אמר להם אחר כך, האמת היא שלא אתכם היו צריכים להושיב פה, אלא את המחנכים שלכם. אלה שלא רצו שיהיה אברהם הוליד את יצחק, אלה שקרתו את שרשרת הדורות, את ההמשך, אלה שהלכו ונלחמו נגד איך זה נקרא? נגד הכבוד שנתנו לזקנים ואת הכבוד שנתנו להורים, אלה שנלחמו בזה, הם היו צריכים לשבת פה. טוב. ברוך השם, עכשיו כבר חוזרים בתשובה כולם. פרק חפי, פסוק חף א', ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי עקרה היא. ויעתר לו השם ותר רבקה אשתו. ויעתר לו השם ותר רבקה אשתו. מה זה ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי עקרה היא? ויעתר לו השם ותר רבקה. אז אומר הבן איש חי, שלח לי את זה השבוע יניב בטבריה. אומר הבן איש חי, שתי זכויות אברהם אבינו רצה לנצל כדי לבקש מהשם, ריבונו של עולם תן לי. הזכות הראשונה זה הכנסת אורחים, בן הבקר, שהוא רץ, ויקח את ה... איך כתוב שמה? ואל הבקר רץ, רץ אברהם ויקח בן בקר אח וטוב. את זה, זה הזכות אחת. הזכות השנייה שהוא רצה לנצל זה העניין של וישכם אברהם בבוקר. בבוקר. ואיפה זה רבוז? לנוכח אשתו. מי זאת אשתו? רבקה. רבקה זה גם אותיות הבקר וגם אותיות הבוקר. את זה הוא רצה, לנוכח אשתו, על זה הוא התפלל. לנצל את שתי הזכויות האלה. כך אומר הבן איש חי. עוד דבר ששלח לי יניב בשם התללי אורות, והתרוצצו אבנים בקרבתו, ואם כן, למה זה אנוכי? כתוב בגמרא שבזמן מתן תורה, כשהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, אמרו המלאכים, כתוב בגמרא במסכת קידושין, שהמלאכים אמרו, לכבוד עצמו הוא דורש. למה? אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כולם אומרים את זה, אני ולא מישהו אחר. פתאום הם שמעו שהוא אומר, כבד את אביך ואת אמך. אה? כן, אבל זה גם העבודה זרה גם אמר. כאן לא ראו משהו מיוחד. פתאום הוא אמר, כבד את אביך ואת אמך. אמרו הגויים, אופס, כבוד אחרים הוא דורש. אז הם הודו גם על הראשונות. כבוד אחרים הוא דורש. אז הודו גם על הראשונות. יוצא שהכל בגלל כבד את אביך ואת אמך, בגלל זה הודו על האנוכי ולא יהיה לך. ממילא, כשהיא חטפה מכות מהבן שלה בתוך הבטן והתרוצצו הבנים, אמרה, אם כיבודה והם אין פה, אז למה זה אנוכי?
אז אנוכי השם אלוקיך, מה עם זה? לא, חס וחלילה. זה רק רמז כזה. לא, לא, זה הפשט של מה שהתכוונה. גם לא טענות. אלא היא אמרה, אם אין את זה, אז יש... אלה שטענו את זה... זה הגויים, כן? אתה אומר, אפילו זה לא. בסדר? פרק חפי פסוק חפבית, והתרוצצו הבנים בקרבה, ואתה אומר, אם כן, למה זה אנוכי? זה דבורט יותר ידוע, גם זה רבי יונסון אייבשיץ. כתוב בגמורה שהנשים הצדקניות לא היו בפתקה של חווה. מה הכוונה שלא היו בפתקה של חווה? צער לידה. אין להם צער לידה. יפה מאוד. צד שני כתוב, למה הקדוש ברוך הוא עשה את האימהות הקרות? מתהווה. מתהווה לתפילתם של צדיקים. אז היא עשתה חשבון כזה. אם אני הקרה, סימן של צדיקה. פתאום התחילה צער ההיריון. אז אמר רק שנייה. אבל אני לא הייתי בפתקה של חווה. אם אני צדיקה, אני לא בפתקה של חווה. אז למה צריך להתכוון? אז מה הולך פה? אם כן, למה זה עומך? אז מה קורה פה? או אני צדיקה, או אני לא צדיקה. יש עוד פירוש, ישן יותר, שאומרים, מה זה לא מוזר נויחי? היא אמרה, שמעתי ששלחו את אליעזר דווקא אל משפחתי, ודווקא זה, ודווקא זה, ושלא תעיז לקחת את בנות הכנעני, ולא את הבת שלך גם כן, לא, רק משם. היא הבינה שאם אברהם אבינו כל כך מתעקש על זה, כנראה הוא יודע שאם יקחו ממשפחתו, ממקומו, אז יצא ילדים טובים. בסוף היא רואה כאלה ילדים, אומרת, אם כאן המזון או איכי, יכל לקחת מבנות הכנעני גם, של דבר כזה אפשר גם מבנות הכנעני. הלאה, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם, אומר רשי, אומר רשי ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם, זה פסוק חפבב. כן? מה רשי אומר? בן 60 שנה, 10 שנים משנשאה עד שנעשית בת י' ג' שנה וראויה להיריון. ו10 שנים הללו ציפה והמתין לה כמו שעשה אביה לשרה, אביו לשרה. כיוון שלא נתעברה, ידע שהיא עקרה והתפלל עליה. ושפחה לא רצה לישא, לפי שנתקדש בהר המוריה להיות עולה תמימה. שואל הרב יעקב צימרמן, בספר שלו אמרי יעקב, לא מבין? למה שיקח שפחה? אם הוא יכול להתפלל, אז למה שיקח שפחה? מה אתה אומר? אתה רואה שגם אבא שלך בסוף לקח שפחה. נכון, אבל אבא שלי לא היה לו את הזכויות שלי. הוא היה צדיק בן רשע, אני צדיק בן צדיק. אז אולי אני כן יכול להתפעל, בשביל מה לקחת שפחה, על מה? מה התשובה? חז"ל הרי אומרים שאם עושים לבן אדם נס, מנקים לו מזכויותיו. אז מה אתה רוצה? שיעשו לך נס? על זה אתה מתפלל? לא חבל? למה לא לקחת שפחה? התשובה היא, הוא לא יכל לקחת שפחה כי הוא היה עולה תמימה. הייתה הכרה? כן. אבל אני חושב שהמדרש אומר שיצחק בשלושים האלה הוא קיבל בניזור חדשה לפני זה הוא היה הכר, רק אליו הגיע לבין. אז יצחק הכר, לא היה הכר. רבקה ודאי הייתה הכרה. כשהוא התחתן איתה הוא כבר לא היה הכר. זאת אומרת... נכון, אבל בעקידה הוא התחלף. התחלף הנשמה, ואז... זהו. זאת אומרת, גם הוא היה וגם נהיה. כן. כמו אבו אביסור. אני בספר לא אני אמרתי, אלא הבאתי את זה בשם המגיד מדובנה והבן איש חי. אז אם יש לך קושיות, בעזרת השם תחיית המתים, תעמוד בתור. עכשיו, מעבר לזה, יש לי גם תירוץ. כי הרי זה ודאי שבשעה שהוא התחתן איתה הוא כבר לא היה עקר. נכון, יש מה לדבר על זה. נכון. זה לא גמור? מה? זה לא גמור שיצחוק היה עקר? כן. אז מה, אז מה עושה? לא, בבן איש חי ובבן יהוידע כתוב שבאבות הקדושים רק אברהם אבינו היה עקר, והאימהות כולן היו עקרות. השאלה היא למה? וכאן אתה רואה שלא, שגם יצחק היה עקר.
אגדה קדם. מה? לא שומע. יעקב לקח שפחה אחרי שהאנשים שלו נתנו לו. נתנו לו את זה. הוא לא היה צריך, היה לו כבר בנים. בכל זאת היה לו מלאו. לפני שנמשיך לספר לכם סיפור ככה בשביל... סיפור יפה. יום שישי שעבר סיפרו לי את זה על רב נוסן צבי פינקל. הוא בא פעם באמריקה, עשו לו איזה דינר עם כמה גבירים גדולים מאוד, מאוד. והוא דיבר איתם ומאוד כנראה השפיע, עד שאחד מהגבירים האלה הוציא צ'ק, חתם, אמר לו כך, תכתוב איזה סכום שאתה רוצה. ואם הוא היה כותב על הצ'ק הזה 10 מיליון, זה היה בסדר גמור, זה לא היה נחשב אפילו לא הרבה. גביר גדול מאוד מאוד. אז הוא שאל, הרב פינקל, זה שנפטר עכשיו, ראש שירות מיר. שלושה שבועות. שאני ישבתי שבעה הוא נפטר. אז הרב פינקל שאל אותו, אתה שומר שבת? הוא אמר לו. אז הוא אמר לו, ואתה מניח תפילין? אז אמר לו לא. אז הרב פינקל חשב, לקח את, כתב 1,500 דולר, אמר לו, קח את הצ'ק הזה, הנה יש לך 1,500 דולר, תקנה לך תפילין. הסיפור אומר שהוא קיבל את זה ברוח טובה מאוד, וזה השפיע עליו, והתחיל באמת לשמור, אבל זה ניסיון גדול, זה נקרא ממש לעמוד בניסיון גדול. זה לא פשוט. ממש לא פשוט. הלאה. בפרט שצריכים. שצריכים, ודאי. ודאי וודאי. הייתי פעם באנגליה אצל צ'ק לויסון. קוראים לו הרב יעקב לויסון. הוא היה, היו זמנים שהוא היה יד ימינו של הפונה ויז'רו, הרב כהנמן. כשאני הייתי ושמעתי שהוא היה יד ימינו של הרב כהנמן, אמרתי לו, תספר קצת סיפורים. אני צריך את זה בשביל פרנסה, הדרשות שלי. אז הוא אמר לי, פרנסה לא עושים בשבת. זה היה שבת? לא מספר. לשמחתי, הנכד שלו הצבן אותו, כי הנכד שלו אמר לו שהפונה ויז'רוב היה לוקח כסף איפה שאפשר היה. אז הוא אמר לו, זה לא נכון, ואני אוכיח לך את זה בשלושה סיפורים. זהו, אז שם זה התחיל. הסיפור, מה שרציתי לספר לכם עכשיו, הוא סיפר שבשנת 1968 אולי, ב-68 הרב נפטר, ב-69 הרב נפטר. ב-68 הרב, הבן שלו, רב אברום כהנמן, היה בלוס אנג'לס וקיבל מאישה אחת, אלמונה, צ'ק של 5,000 דולר. והרב אמר להחזיר לה את הצ'ק, לא רוצה ממנה כסף. מה התברר? 3 שנים קודם, המצב של ישיבת פוניביז' היה פשיטת רגל. הבנקים לחצו, ואין לו היה כסף, והגיע מצב של פשיטת רגל. אמרו לי אנשים שזוכרים את זה, הוא עשה אספות אז, הוא אמר, פוניביז' לא תפשוט את הרגל. אני אמכור בניינים, אני אעשה זה, אני... אבל למעשה היה מצב מאוד מאוד קשה. הוא נסע אז בעולם לחפש כסף, ממש, ממש חנוק. הוא הגיע ללוס אנג'לס לאותה אישה אלמנה, והיא הוציאה צ'ק וכתבה 250,000 דולר. 250,000 דולר לפני 40 שנה. זה כמו היום 10 מיליונים. ואחרי שנתנה לו את הצ'ק, הגישה לו את היד ללחוץ. אז מה הוא היה עושה במקרים כאלה? אנחנו נפרדים, אנחנו נפרדים, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא ולא זה, זה הישיבה והתורמים יהיו ביחד וזה, היה עושה עם הידיים ככה עד שזה, והיה מתחמק. אבל האישה הזאת הבינה, והיא אמרה לו, הצ'ק שלי טוב והידיים שלי לא טובות. הוא החזיר לה את הצ'ק.
שלוש שנים אחר כך היא רצתה לתת $5,000 בלי ללחוץ ידיים, לא רוצה לקבל ממנה. זה סיפור אחד. סיפור שני שהוא סיפר זה היה פעם שהוא הלך ביחד עם הרב וקיבלו $50,000 ממישהו. $50,000 זה הרבה כסף. אז יצאו והרב אמר לו, מה אתה אומר? לתת את זה לבית יתומים יהודי או לבית חולים יהודי? שאל אותו, לא בית חולים ולא בית יתומים, לישיבה. אמר לו הרב, לא, היהודי הזה חשוד בעיניי שהוא משחק בקובייה. מאמר, כסף שמשחק בקובייה זה טוב בשביל בית יתומים ובשביל בית חולים. בשביל ישיבה, תורה לא בונים עם כסף כזה. לא כסף של משחק בקובייה. הסיפור השלישי שהוא סיפר, זה היה יהודי שנתן, אני חושב שהוא אמר, 2,500 לירות סטרלינג, ששוב, לפני 40-50 שנה זה היה המון כסף, והיהודי הזה, הרב היה לו פנקס, והוא היה רושם המון, היה רושם כל דבר, אז הוא שאל, $2,500 לירות סטרלינג, וממי זה ממך, יעקב, ומה השם האבא שלך? לא, זה מוישה. ואמא שלך? זילפה. ואשתך? הרב, אתה עושה רשימות כאילו אנחנו יוצאים ממצרים עכשיו. מה? תביא לך כסף לבריאות, נא, מספיק. מה השם של אשתך? אבל מה זה משנה? הקיצר, מה התברר בסוף? אשתו הייתה גויה. אז הרב אמר לו, אני לא רוצה את הכסף הזה. יחזיר לו את הכסף הזה. למה? הוא לא רצה להיות, לחפר לו על המצפון. אתה תחיה עם גויה ותשלם לי כסף לישיבה? לא רוצה. יחזיר לו את הכסף. אבל זה באמת ניסיונות גדולים שאנשים צדיקים יכולים לעמוד בהם. לא כל אחד יכול לעמוד בכזה ניסיון. זה נהנה. מי שעומד בכזה ניסיון הוא באמת גדול מאוד. גדול מאוד. טוב, ואחריכן יצא אחי וידו, אוחזת בעקב עשיו, זה נדלג כבר, היקרא את שמו יעקב, ויעזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. תגידו, בכל הבית של יעקב, של יצחק אבינו, לא היה מי שיבשל נזיד? נפטר אברהם אבינו, יעקב אבינו עכשיו הולך לבשל נזיד, למה? סעודת אברהם? נו, אז מה? למה אין מי שיעשה? עוזרו שלו, מה הבעיה? נו, ויעקב מה הוא? לא בבית. אתה אומר טוב בעצם. יכול להיות שיעקב היה לו כסף מדמי חנוכה, והוא... כן, לא, זה לא צוחק. מדמי חנוכה, דמי פורים, או שהוא עשה פעם בייביסיטר. לא משנה, לעצם העניין. העיקר היה לו כסף שלו. ואז את זה הוא לקח, קנה בזה ביצים ועדשים, ומזה הוא עשה סעודת אברהם. והם היו שכנים. אה? והם שכנים. שכנים, אפשר היה לאכול מהם משהו? אוקיי. אבל האור החיים הקדוש אומר, אולי כי לצד שראה שהועילה לגימתו של עשיו ליצחק, לקח גם הוא דרך לבשל תבשילים לקרב לב אביו אליו כעשיו. הוא ראה שהוא מביא תבשילים, אז מזה נהיה שאבא שלו אוהב את עשיו. גם אני אעשה. יפה מאוד. יפה מאוד. כן. אור החיים הקדוש. לא ראיתי. השקעתי פה, שזה פה. יפה מאוד, יפה מאוד. צייד בפיו. יש לכם. היה מה מביא לו. מה?
עכשיו ככה, ויאמר עשיו אל יעקב, וליתן נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. רשי, בואו נראה רשי. מן האדום האדום, עדשים אדומות, ואותו היום מת אברהם שלא יראה את עשיו בן בנו יוצא לתרבות רעה, ואין זו שיבה טובה שיבטיחו הקדוש ברוך הוא. לפיכך, קיצר הקדוש ברוך הוא 5 שנים משנותיו שיצחק חי כפי שנה, וזה קוף עין ה' שנה. ובשל יעקב עדשים להברות את האבל, ולמה עדשים שדומות לגלגל, שהאבלות גלגל חוזר בעולם. בסדר, זה כולנו יודעים. מה הבעיה, מה הוא עשה באותו יום? איזה 5 עבירות רש"י אומר? הוא בא לארוסה. אז זה כבר כתוב לפני כן. והוא עייף ברציחה. יפה מאוד. מה עונה עשיו? ויאמר יעקב, מכך היום היא בכורתך לי? ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויאמר יעקב, ישב עלי וישבה לו, וישבה לו, וימכור את בכורתו ליעקב, ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויאכל וישת ויקום וילך. ויבז עשיו את הבכורה. רש"י, ויבז עשיו, העידה כתוב על רשעו שביזה עבודתו של מקום. לא מבין. לא מבין. זה הבעיה? רצח, בעל נערה מאורסה, כפר בתחיית המתים. אז מה אתה עכשיו מדבר איתי? העידה כתוב על רשעו שמה? שביזה עבודתו של מקום. זה הבעיה? היום בבוקר אמר לי רב נפתלי רן, הבית כנסת שלנו, שיהיה בריא, אמר רעיון יפה מאוד. אמר, יצרור יש לכל אחד. לפעמים בן אדם עושה עבירה, נכשל. זה לא הדרגה שלו, הוא לא אוחז שם. היצרור יכשיל אותו, הוא נכשל. אבל הוא לא שייך לזה בכלל. ושואל אותו אחר כך, מה, לא יודע מה קרה לי. והוא מצטער על זה, וזה, זה לא שייך אליו. עשיו רצח, בעל נערה מאורסה, עשה, ואולי זה סתם נפילה. ואיבז, העידה כתוב על רשעו. עכשיו רואים שהוא רשע. מה אתה מבזה? הוא לא מתחרט בכלל. ואיבז, העידה כתוב על רשעו. עכשיו, למה קראו לו אדום? אדום. בגלל שהוא אמר אדום, הוא גם אמר על איתני, הוא גם אמר נע, הוא גם אמר, אמר הרבה דברים. מה בדיוק המילה אדום? זה מה שנכנס ללקסיקון? על כן קרא שמו אדום. אה? הוא גם היה אדום. נו, אז מה? אבל לא אומר איזה קראו לו אדום. אדום. אז יש, היום בערב צלצל אליי אברך אחד יפה מאוד בקריית ספר, הוא הזכיר לי, שאמרתי את זה פעם בשיעורים פה, וזה הזכיר יפה, הוא אמר, למה באמת קראו לו אדום? אז הוא סיפר שהאמרי אמס, הגיע, אמרי אמס אדמו מגור, הגיע לארץ, ויאבס ישראל יצא לעשות סיבוב, וכשהוא חזר, שאל אותו אמרי אמס, מה עשית סיבוב, מה? אז הוא אמר, אבא, הבאתי לך משהו יפה. הוא אומר שהוא היה ליד בית של חכם ספרדי, והוא שאל את אבא של, הוא שאל את הילדים שלו, למה כתוב שיצחק אבינו כששמע את יעקב אומר יקום נע אבי ויוכל, אז הוא אמר אופס, נע זה לא מתאים. הנה, אבל כתוב פה על איתי נע, למה אתה אומר שעשיו לא מדבר יפה? גם עשיו אמר נע. עוד שאל, למה האדום האדום הזה על כן קרא שמו אדום, למה לא קרא שמו, אני יודע 1,000 דברים אחרים. התשובה היא איסוב, הוא אמר ככה, העדשים יש להם טבע שבהתחלה הם ירוקים, הם אדומים, ולאט לאט הם מאבדים את האדמימות שלהם, נהיים ירוקים קצת. אז כשהם עדיין לא מבושלים טוב, הם אדומים. בא איסוב, וראה שהוא באמצע הבישול עדיין, וזה עדיין אדום, אז הוא אמר, אין לי כוח, על איתי נינה, כמו לא תאכלו ממנו נע, שליש בישול. על איתי נינה, ועכשיו זה אדום, מן האדום האדום. על כן קרא שמו אדום, למה? כי הוא רצה לאכול את זה, לא מבושל. קרא שמו אדום. עכשיו, מה זה הנע? עכשיו, ברור, הוא לא ביקר, הוא לא מדבר יפה נע. נע זה הכוונה, לא מבושל, זה מה שהוא ביקש. עכשיו, בספר עבודת הלוי של הרב
אקסלרוד, לרב אקסלרוד, הוא אומר, אומר תוספת יפה, מה היה באותו יום? ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. מה קרה באותו יום? הוא רצח, את מי הוא רצח? נמרוד. ומי רדף אחריו? כל החיילים של נמרוד, לכן הוא ברח, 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 ברח. הגיע בלי נשימה, עייף. מה קורה לבן אדם שנורא בלחץ? מה הוא עושה? הוא מדבר מהר, וכשהוא עוד יותר לחוץ, אז הוא גם מדבר פעמיים. נו, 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 תעשה, תתן, תתן, תתן לי. הוא היה כל כך לחוץ על האוכל עכשיו. אדום, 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 אדום. אחרי קרא שמו אדום, נזכיר לו את הדבר הזה. וזהו הלציעי. הוא אומר, זה לא פשט, בדרך כלל הלציעי. הלאה. פרק חפב, פסוק י' ג' ויגדל האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. תודה רבה. וילך האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. והיה לו מקנה צאן ומקנה בקר ועבודה רבה ויקנו אותו פלישתים. ומה הם עשו? סתמו לו אותה, זהו. ואז בפסוק ט"ז, ויאמר אבימלך אל יצחק, לך מעמנו, כי עצמת ממנו מאוד. וילך משם יצחק, וייחן בנחל גרר, וישב שם, וישוב יצחק, ויחפור בארות, ואז מה קרה בסוף? גם שם הוא הצליח, ואבימלך, פסוק חפב, ואבימלך הלך אליו מגרר, ואחוזת מרעהו ופיכול שר צבאו, ויאמר עליהם יצחק, מדוע באתם אליי, ואתם שנאיתם אותי, ושלחו לי מאיתכם? ואמרו, ראו ראינו, כי היה השם עמך. ונאמר, תהינה עלה בינותינו, בינינו וביניך, ונכרתה ברית עמך. מה היה פה? מה אהבה מנה, מה המסקנה? אומר הרב אמרי יחזקאל, הרב יחזקאל בניאס, בניאש. אומר ככה, יש אדם שנהיה לאט לאט עשיר. אתה רואה, הוא עושה עסקה, הלך לו טוב, עושה עוד עסקה. אתה רואה, לאט לאט הוא נהיה עשיר. זה נורמלי. יש אדם שפתאום נהיה עשיר. מה אתה אומר? איך הוא נהיה פתאום עשיר? או זכה בלוטו, או שמישהו גילה לו את המספרים של הכספת של בנק לאומי. אחרת איך הוא נהיה עשיר? יצחק תוך שנה נהיה עשיר. מה אבימלך אמר? טוב, ברור שהוא גנב את זה ממנו. איפה הוא נהיה עשיר? לא טוען אצלנו. ברור שהוא גנב את זה. מה עשה? לך מעמנו? לך מעמנו, כי עצמת ממנו מאוד. אתה גנבת. יצחק הלך. מה הם ראו אבל? הוא ממשיך לגדול. אם הוא ממשיך לגדול, זאת אומרת, זה לא כן, לא גניבה. לכן הם הלכו אליו ואמרו לו, מה אתם באתם? אתם שנאתם אותי. אמרו לו, כן, אבל ראינו כי היה השם ממך. ראינו כי היה השם ממך. ככה אומר הרב אמרי יחזקאל. בעמוד 28, יש את הספר יעלת חן, של הרב אריה יהודה לייב תאומים, והוא אומר על אותו הרעיון אבל בצורה אחרת. הוא אומר ככה, אתם מכירים מה שאמרה אותה שונמית? השונמית מה אמרה ל... אל תחזר בשוחד, אל תחזר. לא, זה השונמית, לא השונמית, הצרפית. מה היא אמרה לאליהו? כשאליהו הגיע אז היא נתנה לו אוכל, ובסוף מה קרה? הבן שלה, הבן שלה מת. אז מה היא אמרה לו? למה אתה באת הנה להזכיר את אבוני? מה זאת אומרת להזכיר את אבוני? מה אני מתכוון? ברגע שצדיק לידה, זהו. היא אמרה, כל זמן שאני הייתי פה, הקדוש ברוך הוא הסתכל עליי ועל כל השכנים שלי, אמר, זאת צדיקה, השאיר אותי. אתה באת, אני נהייתי רשעית פתאום לידך. אז בגללך קרה מה שקרה. אז מה היא אמרה לו? תעשה לי טובה, לך מפה. לך מפה. זה מה שקרה שמה אצל הצרפית ואליהו. אומר, לפי זה הרב יעלת חן. כשאתה רואה שהגיע צדיק לעיר, ושם נהיה לעיר רע ולצדיק טוב, זה יכול להיות לזה שני פירושים. פירוש אחד, שהוא לא כזה צדיק גדול, רק יחסית אליהם הוא צדיק גדול. ואלה כשהוא בא, אז הוא נהיה פה הכי צדיק, הם נהיו יחסית אליו רשעים, הקדוש ברוך הוא היכה אותם. ואז זו סיבה טובה להעיף אותו מפה. למה? אתה סתם מזכיר את האבון שלנו. אבל יש פעמים שהצדיק הוא צדיק אמיתי, הוא צדיק, ממש צדיק גמור. והסיבה של האנשים שלידו נהיה רע,
כי הם רשעים, הם רשעים ככה כמו איש הקוסו. זה הסיבה השנייה לאמרה. ולא רק יחסית אליו. מה נפקי מיני? אם צריך לזרוק את הצדיק מהמקום או לא? אם זה רק צדיק יחסית, אז הוא ממש מזיק פה, תעוף מפה. אם הוא צדיק אמיתי, אז אין מה לזרוק אותו. זה מה שקרה פה. יצחק הגיע, והוא ראו שהוא מצליח, והם לא. מה אמרו? זה הכל בגלל שאתה פה, יחסית אלינו, אתה צדיק. לך, לך מאימנו. לך מאימנו, כי עצמת ממנו מאוד. הכל בגלל שאתה יחסית אלינו, אתה צדיק. לך, לך מפה. הוא הלך, המשיך לצמוח. והם המשיכו לרדת. מה הם הבינו אז? שהם רשעים אמיתיים והוא צדיק אמיתי. באו אליו ואמרו לו, סליחה, עכשיו אנחנו ראינו כי היה השם ממך. זה לא כי אתה יחסית אלינו, אלא כי היה השם ממך. עכשיו ככה, יש לנו הבאר הראשונה שהוא חפר, סתמו לו. ואיך הוא קרא לזה? פסוק יוטט, ויחפרו עבדי יצחק בנחל וימצאו שם באר מים חיים, ויריבו רועי גרר עם רועי יצחק לאמור, לנו המים. ויקרא השם הבאר עסק, כי התעסקו עמו. ויחפרו באר אחרת ויריבו גם עליה, ויקרא שמה שטנה. למה לא כתוב למה? כבר ידוע. בספר ארץ מגורי אביב הוא מביא מהספר תהילת השם, שהסיבה היא שבפעם הראשונה הוא חשב שהם באמת רבים איתו, כי הם חושבים שמגיע להם והוא חושב שמגיע לו. אז הוא אמר, אתה יודע מה? עסק, כי התעסקו עמו. פעם שנייה הוא ראה שאין להם שום סיבה, זה סתם סתנה. אין מה לריב פה. אין להם סתם, פשוט שונאים. פסוק חפבב, ואבימלך הלך אליו מגרר, ואחוזת מרעהו ופי כל שר צבאו. אומר הרב פלא יועץ בספר שלו אלף המגן, ואבי מלך, רמז לקדוש ברוך הוא, הלך אליו. אל מי הקדוש ברוך הוא הולך? אל האדם. אבל לפי מה הוא הולך? מגרר, לפי מי שהאדם נגרר אחריו. מצווה גוררת מצווה. אז הקדוש ברוך הוא בא אל האדם. ואחוזת מרעהו, כי האדם נגרר אחרי החברים שלו. אחוזת מרעהו, הולכת חכמים יחכם, ורואה כסילים ירוע. ופי חול שר צבאו. עוד דבר, כשאתה רוצה להילחם נגד יצר הרע, במה אתה נלחם? על ידי הפה שלך. אם אתה לומד תורה, הלשון שלך כמו חרב חדה, ואתה יכול להצליח, ולא, ופי חול שר צבאו. שמי? של האדם. עם הפה אפשר ללחם נגד היצר הרע. מוות וחיים ביד הלשון. ויהי כי זקן יצחק ותכהנה עיניו מראות. דבר מעניין. כתוב בחז"ל שיצחק אבינו ביקש איסורים, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה צודק ואתה תהיה הראשון. כן? בדיוק. השאלה, למה זה כל כך טוב האיסורים? מה זה כל כך טוב איסורים, ריבונו של עולם? להתנקות. ומה שסובלים פה כבר לא צריך לסבול בעולם הבא? יש שם משנה ברורה חלק ב'. מה זאת אומרת אתה? איזה מגיע? מגיע, לא. מירוק עוונות. יש גם איסורים של אהבה. תודה רבה. סימן ר' שחף ב', סימן ר' שחף ב' בשולחן ערוך, סק ד', כותב המשנה ברורה, סעיף קטן ד', חייב אדם לברך על הרע בדעת שלימה ובנפש חפיצה, כדרך שמברך בשמחה על הטובה. כי הרעה לעובדי השם היא שמחתם וטובתם. כיוון שמקבל מאהבה מה שגזר עליו השם, נמצא שבקבלת רעה זו הוא עובד את השם שהיא שמחה לו. דבר מזעזע מה שכתוב פה. האיסורים שבאים על עובדי השם זה שמחה להם. מסופר על רב אברום, אח של הגאון מבילנה, לפני מותו היה לו הרבה איסורים. הבן שלו לא היה גר לידו, אז הבן שלו הגיע ופתאום ראה את אבא שלו במצב כזה, הוא התחיל לבכות.
אז אבא שלו אמר לו, למה אתה בוכה? אם היה לי כסף, הייתי סוחר קלייזמר, שינגן לי פה לכבוד האיסורים האלה. מה אומר על זה המשנה הברורה? כי באמת כל האיסורים בין בגוף ובין בממון הוא הכל כפרה על האבונות, כדי שלא יצטרך להתייסר לעתיד לבוא, ששם העונש הוא הרבה יותר גדול. וכדי איתה במדרש, יצחק טבע איסורים, היינו, שהוא הכיר גודל מידת הדין של העתיד. וכאין זה אמר גם כן דוד המלך עליו השלום, סמר מפחדך בשרי וממשפטך יראיתי, וטבע בעצמו איסורים כדי שיינקה מכל וכל ולא יצטרך לפחוד עוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך דבר טוב אתה מבקש, וממך אני מתחיל, שנאמר ויהי כי זקן יצחק ותכהנה עיניו מראות. טוב, אלה דברים גדולים ועצומים, ואנחנו ראינו את זה עכשיו, שאח שלי היה בשבוע האחרון בלי הכרה, אז איכשהו איבד את ההכרה, הם באו אם להכניס מכונת הנשמה או לא. אם להכניס מכונת הנשמה. אז אנחנו שאלנו רב, והרב אמר שכן. ומה אתם חושבים? הם אמרו לנו אחר כך, במשך כל השבוע הזה. אנחנו לא, אני לא הייתי מכניסה, מנהלת המחלקה, אני לא הייתי מכניסה. עכשיו הרופאה, לא, אני, אפילו לאמא שלי לא הייתי עושה את זה, בשביל מה? מה לסבור? כן, עכשיו, מבחינת השקפת עולמם הם לגמרי צודקים, כי הם בכלל לא מבינים למה כל הסבל הזה. בשביל מה הסבל? אבל, הנה אנחנו שומעים, הסבל הזה הוא סבל שהוא עוזר לבן אדם, יש לזה, הסבל הזה יש לו תכלית, זה לא סתם, יש לזה תכלית. כי הרעה לעובדי השם היא שמחתם וטובתם, כיוון שמקבל באהבה מה שגזר עליו השם. השם ירחם עלינו שלא נזדקק ושלא נדע מצרות. פרק חפב, פסוק למד ג' ויקרא אותה שבעה, על כן שם העיר באר שבע עד היום הזה. אומר רש"י, שבעה על שם הברית. על שם איזה ברית? שבע כבשים, שיהיה בעתיד. שבע כבשים היה בעבר. בעבר? בעבר. כתוב כאן, ויעש להם משתה, ויאכלו וישתו, וישכימו בבוקר, וישבו איש לאחיו, וישלחם יצחק וילכו מאיתו בשלום. נו, איפה ברית פה? מה ברית? מה היה עם אברהם לגבי אבי מלך הזה? שם גם היה פיחול. נתן לו כבשים. אברהם נתן לו דברים. אחר כך, מתוך מדמישהו נתן, הוציא שרע ושם בשר. נו. רגע אחד. איפה זה הסיפור הקודם עם זה? הנה זה. ויהי בעת ההיא ויאמר אבימלך ופיכול שר צבאי לאברהם לאמור, אלוהים ממך בכל אשר אתה עושה, ועתה ישב עלי באלוהים הנה, אם תשקור לי ולמני ולנכדי, כחסד אשר עשיתי ממך תעשה עמדי ועם הארץ אשר גרת בה. ויאמר אברהם, אנוכי ישבע? והוכיח אברהם את אבימלך על אודות באר המים אשר גזלו עבדי אבימלך. ויאמר אבימלך, לא ידעתי מי עשה, וקיצור הלאה. ויקר אברהם צאן, ויצב אברהם את שבע כבשות הצאן לבדל. ויאמר אבימלך אל אברהם, מה הן השבע כבשות הצאן, כבשות האלה אשר הצבת? ויאמר, כי את שבע כבשות תיקח מידי בעבור תהיה לידע, כי חפרתי את הבאר הזאת. על כן קרא למקום ההוא באר שבע, כי שם נשבעו שניהם, ויכרתו ברית בבאר שבע. שם היה ברית. כן. יצחק, ועל שם אביו. יפה מאוד. אומר הבאר מים, הרב יצחק מנחם אברמסון, שזהו זה. יצחק קרא לכל הדברים על שם אבא שלו, וכדי שלא יהיה כאן התבלבלות, שזה היה על שם מה שהוא עשה, כאן כתוב שבועה. אז אומר רש"י, הוא קרא לזה באר שבע, אבל זה על שם ה... הוא קרא לזה שבעה, אבל זה על שם הברית, לא על שם השבועה. יפה מאוד. עכשיו יש פה, ויאמר יצחק אל יעקב, אנחנו כבר נכנסנו לתוך העניין של הברכות. ויאמר יצחק אל יעקב, גשנה ואמושך בני, אתה זה בני עשיו, פרק חפזיין,
פסוק חף א', האתה זה בני אסב. בספר ויקל מוישה הוא מביא מתוך הספר האדמור מצאנז, פירוש מאוד יפה, היה האדמור מצאנז 46 שנה רב בעיר צאנז. והיו באים לשם אלפי אלפי חסידים, וזה נהיה מקום מרכזי מאוד. והעניין הזה של מלבושים מודרניים, היה לו מאוד כאב לב, שהגברים לובשים כמו שלבשו תמיד, אבל הנשים היו כבר הולכות, התחילו ללכת לפי המודה. זה כאב לו מאוד, נשים של החסידיות, זה כאב לו מאוד. אז פעם, הוא אמר פרשת תולדות, הוא אמר ככה, שיצחק מקבל את הבן שלו, מי אתה? אנוכי עשיו בכורך. אני רוצה להתקרב אליי. מה תתקרב אליי? זה, אני רוצה למשש אותך. מישש אותו? הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו. בסדר, בוא אני אברך אותך. מה קרה? אומר האדמור רב חיים מצאנז, הדברי חיים, עשיו, יצחק רצה, הוא ידע בדיוק מי זה יעקב. יעקב היה גבוה מאוד. הוא ראה שעשיו לא בעניינים. אז הוא רצה להרים אותו גם כן. אז הוא עשה עבודה גדולה והכנה נפשית גדולה, ואמר לו, עכשיו לך תביא צייד, ואז אני אברך אותך, ואנחנו נגיע ביחד ונעשה, ו... פתאום נכנס יעקב, ויצחק הרגיש שהעבודה הולכת קל מאוד. הוא בעניינים די טוב. אז אמר שנייה, אולי זה יעקב. אולי זה יעקב. תתקרב אליי, תתקרב אליי. מישש אותו, הרגיש שהוא לובש את הבגדים של עשיו. זאת אומרת, גם אם זה יעקב, אם יש לו את הבגדים של עשיו, צריך הרבה לקרב אותו. בוא אני אברך אותך. שזה לא הזכיר, אבל גם ברוך. כן. אם כבר מדברים על זה, הוא מביא הוויה כלמוי שפירוש יפה מאוד, מהדברי חיים מצאנז, לא פירוש, וורט יפה, שפעם הרבי מצאנז, הדברי חיים, שאל את אחד החסידים שישב ליד השולחן בתיש, נו, אתה כבר קיבלת חתך קוגל. קיבלת? אז הוא אמר, רבי, אני באתי לפה בשביל עניינים רוחניים, לא באתי בשביל קוגי. אז אמר לו, אתה צודק, גם הנשמה באה לעולם הזה רק בשביל עניינים רוחניים, אבל אם לא נותן לך חתך קוגל, אז היא בורחת. הוורט הזה, אני שמעתי אותו לפני כמה שנים כבר מהרב רייכקין. אבל השנה מצאתי אותו בגורי האריזל, הרב סיפטי כהן, ולכן אני חוזר עליו לכבוד הגורי הארי. זאת אומרת, זה לא איזה ורקל, גורי הארי. כתוב שאיסוב נכנס הביתה, אז הוא אמר, אחי קרא שמו יעקב היעקבני זה פעמיים? אז המילה זה מיותרת. אחי קרא שמו יעקב היעקבני פעמיים? מה זה, זה פעמיים? מה התשובה? הסיר. הוא הצביע על הסיר. אמר, בוא נה, את הסיר הזה אני מכיר. זה מהברכות, מהבחורה אני עוד מכיר את הסיר הזה. יעקבי לי זה, הסיר הזה, פעמיים כבר. אז תמיד חשבתי, זה ורקל כזה, אתה יודע, נחמד. לא, גורי האריז, תסתכלו בעמוד 39. הוא אומר שיעקב, מרוב פחד מאיסו, שכח את הקערה שם. אז הוא אמר לו, אופס, את הקערה הזאת אני מכיר. פרק חף זין פסוק למד חט. ויאמר עשיו אל אביו, הברכה אחת היא לך אבי? ברכני גם אני אבי. וישא אל עשיו קולו ויבק. מה הוא אומר, הברכה אחת היא לך אבי? ואז הוא עונה לו, משמני הארץ יהיה מושבך, מה היה פה? אומר הרב אקסלרוד בעבודת הלוי, אומר, איסוף בא ואמר, אבא, שלושה דברים יש, וכולם נקנים על ידי איסור. מה הם? ארץ ישראל, עולם הבא ו... תורה. מה? תורה. יפה מאוד, ראשי תיבות. אחת. א', זה ארץ ישראל. אחת. ח' חיי עולם הבא. תו תורה. אומר, הברכה אחת היא לך אבי. זה אתה יכול לברך אותי. אני רוצה שתברך אותי עולם הבא. מה ענה לו אבא שלו?
מסתער מאוד, הלא משמני הארץ יהיה מושביך. מיטל השמיים. איטליה של יוון. מה אתה חושב? אפשר גם עולם הזה וגם עולם הבא? זה אי אפשר. והרב דברי אברהם, הרב חיים אברום אירנשטיין, אומר, מה זה הברכה אחת היא לך אבי? הוא לא אמר את זה בקושייה, הוא אמר את זה, הברכה אחת היא לך אבי. מה בירכת אותו? מה בירכת אותו? ויתן לך אלוהי כי מיטל השמיים? תצוי, את ברך אותי באותה ברכה. מה אתה שואל, זה סתירה? לא, הוא הבין את זה לא כמו שאתה, כמו שאני מבין. כמו שאתה אמרת לו, מיטל השמיים, הוא הבין, קצוי סחוי שינו הבין. מיטל השמיים. ומה זה טל השמיים? זה חוישן ואבני מילואים, זה הוא הבין. אני דברך אותי את אותה ברכה, אני אבין משהו אחר והכל יהיה בסדר. הברכה אחת היא לך אבי, את אותה ברכה תן לי. פרק רב זין פסוק מ"א, כתוב ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. למה הוא רוצה לחכות שאבא שלו ימות? כיבודיו. כיבודיו, זה הפשטס. אבל בגורי הארי, בספטי כהן, מה הוא אומר? שגם את אבי. לא. הוא אומר, חווה לי לשבת פעמיים שיבה. נחכה שאבא שלי ימות, בוא אני ארוג גם אותו. עשה שיבה אחת על שניהם. זה מה שאנחנו, זה דבר. יש את הבדיחה, אתה יודע. יש את הבדיחה. בדיחה? כן, הבדיחה. הוא לא מבוטל, אנחנו בבית חולים, רק אנחנו נפטר. טוב, אנחנו עוברים להפטרה. מסע דבר השם אל ישראל ביד מלאכי. אהבתי אתכם, אמר השם. ואמרתם, במה אהבתנו? מישהו אמר לי, כמה דברים שכחתי. דבר ראשון, הוורד של רב חיים קניאבסקי, פיגל פלוי. שאלו את רב חיים, מאיפה המקור לזה שאם אדם זוכה לכבד את ההורים שלו, כמו שצריך, אז השם יעזור לו שגם הילדים שלו יכבדו אותו. מה המקור לזה? מים פנים אל הפנים. אז הוא אמר שהעניין של צדוקה, מה כולם יודעים שזה ונתנו, ונתנו, קוראים את זה ימינה ושמאלה. אמר גם בפרשה שלנו, ויבא לאביו. לא אותו דבר, נכון? נכון. ויבא לאביו. אתה קורא את זה ימין ושמאל, אותו דבר. רואים מפה שאם אדם זוכה לכבד את ההורים שלו, גם הילדים שלו יכבדו אותו בעזרת השם. דבר נוסף, זה סתם דבר מעניין. עזבו, לא משנה. עכשיו, מישהו שאל אותי חידה השבוע, מי האדם היחיד בכל התנ״ך שהקדוש ברוך הוא קורא לו בשם ואומר אותו אני שונא? אותו אני שונא, בשם שלו, היחיד. היחיד בתנ״ך. אח עשיו ליעקב ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. שונא. לא יאומן כי יסו, היחיד. זה לא פלא. עכשיו הוא אומר ככה, ואמרתם במה אהבתנו, אז בסדר, אמר להם, כי תאמר אדום רוששנו, הנה, בן יכבד אב ועבד אדוניו, ואם אב אני, היה כבודי, ואם אדונים אני, היה מוראי, אמר השם צבקות לכם הכהנים, בוזי שמי, ואמרתם במה בזינו שמך? היי מגישים על מזבחי לחם מגואל, ואמרתם במגיע על נוחה, באומריכם שולחן השם נבזהו, וכי תגישון עיוור לזבוח אין רע, וכי תגישו פיסח וחולה אין רע, הקריבהו נא לפחתך הירצך או הישא פניך, אמר השם צבקות, ועתה חלונה פני כל ויחוננו, מיינכם הייתה זאת, הישא מכם פנים, אמר השם צבקות, מי גם בכם יסגור דלתיים ולא תאירו מזבחות? ואז הוא מתחיל לדבר, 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 פתאום הוא עובר לדבר על ה... כי תורת אמת, איך כתוב שם? בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ואתנם לו מורה ויראיני, ומפני שמי ניחתו, תורת אמת הייתה בפי, ובעבלה לא נמצא בשפתיו, בשלום ובמישור הלך איתי ורבי מיישיב מעבון, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבקותו. מה קרה פה?
אומר החתם סופר, זה מעניין, זה בשוט חתם סופר, חלק חוי של משפוט, סימן קוף פי בית, מופיע אצלנו בחוברת בעמוד 45. אומר החתם סופר, בא הקדוש ברוך הוא, אומר, תגיד, אתה לא מתבייש להקריב לי בהמה בעלת מום? אומר היהודי, סליחה, אם אני מביא בהמה לפך, בסדר? לפכתך. אני מביא לו בהמה שלמה וחסר לרגל, מושה וחרפה. מושה וחרפה. אבל אם, לא ככה, אני הולך להתליז, הוא שוחט את זה, עושה יפה יפה, ואת זה אני מביא לפך. זה משנה אם זה היה בעלת מום? לא. אז מה ריבונו שלה? מה הבעיה? אני לא מביא לך פרה שלמה. אני מביא לך חתיכות. אז מה הבעיה? במה זה תלוי? במה זה תלוי? האם הכהנים, אני מביא את זה להם, והם שלוחי דרחמונה, או שהם שלוחי דידה? אם הם שלוחי דרחמונה, אז זאת אומרת שאני הבאתי לקדוש ברוך הוא בהמה בעלת מום. אבל אם הם שלוחי דידן, אז אני הבאתי את זה להתליז. ההתליז עשה, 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 ועכשיו מביאים את זה לקדוש ברוך הוא, וזה בסדר גמור. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא מתביישים להביא לי? אלא מה תגידו? לא, אנחנו הבאנו לך רק בשר, זה לא ככה, הכהנים הם שלוחי דידן. אומר הקדוש ברוך הוא, שלוחי דידן, הכהנים. הבנתי. ולא מצאת מישהו אחר לעשות אותו התליז, חוץ מהעבדים שלי, אלה שאני קידשתי שבט לוי, מהם אתה עשית התליז? אלא מה תגיד? מוכרחים לומר שהם שלוחי דרחמונה. אז למה הבאת לי בהמה ועל הדמון? זה אומר, בהתחלה הוא אומר, הקריבו נא לפחתך, ירצחה וישא פניך, מה תגיד לי? לא, זה שלוחי דידן, שלוחי דידן? כי תורת אמת הייתה בפיו, ועבלה לא נמצא, כי שפתי כהן ישמרו את התורה יבקשוי, כי מלאך השם צבקות הוא. מלאך מלשון שליחות. מוכרח להיות שהוא שליח של מי? שלוחי דרחמונה. אז למה הבאת לי במקרה את הפיסח? הקריבו נא לפחתך. אומר מפה לקח הרמב״ם שהוא שם על אהרון הכהן מלאך של צבקות. זה גמרא. זה גמרא על אהרון, ודאי. טוב, אנחנו סיימנו את השיעור.